טוב, אהלן, ערב טוב. אני באמת מגיעה ממצפה, ראיתי את העבודה שגיל הראה, עבודה שיוצאת מהמשרד פרסום ופועלת לטובת המקום והמדינה שאנחנו חיים בה, ואני חושבת שיותר ויותר פרסומאים ובכלל עסקים בארץ, מה שנקרא, נקראים לדגל, לעשות מעבר לשורה התחתונה, לעשות דברים בשביל המקום שאנחנו חיים בו. אז קודם כל מצדיעה גם לך ומזמינה עוד ועוד אנשים לצאת מהקופסאות ולנצל את הכישרון שלהם לעוד דברים. אני דווקא יצאתי מהמשרד, יצאתי מה שנקרא מהאג'נסי, וניסיתי לחפש משהו אחר, משהו שלא נראה כמו עוד פרסומת, וזה מה שהבאתי לכם היום. אז קראתי לזה ככה נראה פרסום בעולם שבפרסום הפסיק להיות פרסום. מתחבאים פה שני מותגים שהבינו איזה משהו. מישהו יודע איזה מותגים? רדבול? ומי עוד? תודה רבה. רדבול וגופרו. שיתוף פעולה, אולי הסרט הנצפה ביותר ביוטיוב. גם ניחוש מישהו כמה צפיות היה לסטרטוס הזה. נזרקו מספרים. 220 מיליון צפיות לסרט הזה ביוטיוב, שנקרא Encounting, עוד חוזרים לשם ועוד צופים בדבר הזה. בעצם יוזמה של רדבול, אבל מה שאנחנו רואים וממה שאנחנו נהנים זה בעצם הצילום של גופרו שמלווה שני מותגים שעובדים מאוד מאוד יפה ביחד. ובעצם זה מסמן איזשהו מגמה שהולכת ומה שנקרא מסתמנת, ויותר ויותר מותגים פונים למקום הזה שבו הפרסומת בעצם יוצאת מהברייק, יוצאת מהמקום שבו אנחנו מצפים למצוא אותה, יוצאת מה-30-60 שניות, תלוי כמה כסף יש לנו, ונכנסת למחוזות הקונטנט, מחוזות התוכן, וכמו שראינו פה, לקפוץ מקצה החלל, אפיק קונטנט, קונטנט גדול מהחיים, תוכן שאין מישהו שלא רוצה לצפות בו. ובעצם מה שקורה זה שהמותגים האלה אמרו, נפסיק להשתמש בבמאים, בארט דירקטורים, בקופירייטרים, באנשי אסטרטגיה, וניקח את המותגים שלנו לאנשים עצמם. גופרו נותנת את המצלמות שלה לכל מיני ספורטאים אולימפיים, ונותנת אותה לכל מיני אנשים שיוצאים לשטח ומייצרים עבורנו את הדברים המופלאים האלה. Five, four, three, two, one.
מה שגופרו עושה זה אומרת, אני אקח את התקציב, את $5 מיליון שלי, ואני אחלק אותם בעצם לאנשים עצמם, שישימו על עצמם את המצלמות האלה, ונראה שכל דבר שממתגים עליו את, את הגופרו, הוא גם נכנס לאיזה זווית ראייה מאוד מאוד מיוחדת. אני עבדתי אתמול על המצג הזאת, וממש כאילו באיזשהו שלב הייתה לי גם בחילה כזאת, מרוב שהכל נורא ריאליסטי, ועם פעם תוכן גולשים ותוכן שמייצרים אותם אנשים אמיתיים, זה היה כל מיני כאלה וידאוים מרצדים ותמונות לא מוקצועות. אני חושבת שהמצלמה הזאת והכלי הזה שנתנו אותו בידי הקהל עצמו, מאפשר לנו לייצר תכנים שבעיניי אי אפשר להוריד מהם את העיניים, אפשר לראות אותם עוד ועוד. מראה לכם משהו אחרון, אני רוצה רק לספר שגופרו בעצם משנה את פניה מעולמות של אני יצרנית מצלמות לעולם של אני יצרנית מדיה. תיכנסו ליוטיוב, ארבעה ערוצים מפוצצים בתכנים, כל מי שטס בוורג'ן אטלנטיק, יש ערוץ שלם של גופרו להנאתם של הטסים, אקסבוקס, ערוץ שלם של גופרו, היא הולכת ומחפשת איפה הקהלים שלה נמצאים ופותחת עבורם ערוצי מדיה. ורק להראות שהדבר הזה יכול לחיות לאו דווקא בספורט האקסטרימי, מחוזות חדשים שגופרו הולכת. זהו, והדבר האחרון שאולי הוא הסיבה שבאתי לפה היום, וחוץ מאשר כמובן להתחכך בבחירי עולם הפרסום, זה לספר לכם שיש אלטרנטיבה, וכל הבוגרים של המסלול הפרסום, אחרי שעברו תחת ידי המאומנות של מיכל, מוזמנים לחשוב על מצפה כאלטרנטיבה. אנחנו שם, מגייסים, גדלים, בואו אלינו. תודה.